שלום וברכה. יום גדול הוא יום ירושלים, היום שבו אנחנו מציינים את חזרתו של עם ישראל אחרי 2000 שנות גלות אל ירושלים הבנויה, העיר שכל העולם כולו נושא עיניים אליה. אנחנו מכירים בעולם כולו איזה שאיפות אדירות של געגוע אל ירושלים. מאיפה זה בא? מאיפה זה בא שירושלים הפכה להיות כל כך מרכזית? פשוט מאוד. ירושלים נמצאת במרכז. באיזה מרכז? במרכז של היבשות. במרכז היבשות אנחנו נמצאים בדיוק על נקודת החיתוך בין התרבות האפריקאית, האסייתית, האירופאית. בעצם כאן אנחנו פוגשים את כל העולם ומשם אנחנו מקרינים על העולם כולו. אמר הנביא ישעיהו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ואף על פי שכיום אין לנו את אותו מרכז רוחני, מרכז הקודש בבית המקדש, וגם פסקה הנבואה מעם ישראל, אבל עדיין ההדים, הקולות הפנימיים של הנבואה לא נדמו והם מוקשבים בעולם כולו מכוחה של ירושלים. והדבר הזה התחיל להיות מורגש פי כמה וכמה מאז שעם ישראל חזר בחסדי השם במלחמת ששת הימים אל ירושלים. ירושלים היא מרכז, ככה רגילים לומר, מרכז לכל הדתות כולן. ואז ישנה איזושהי שאיפה לפעמים שמובעת בזירה הבינלאומית להפוך את ירושלים למין, אפשר לומר, עיר קוסמופוליטית, עיר של כל העולם כולו. אבל דווקא כאן יש טעות. אם אנחנו נהפוך את ירושלים למין מרכז קוסמופוליטי, היא תהפוך למוזיאון. ובמוזיאון הזה, במוזיאון אין שם חיים. במוזיאון שמים דברים ששייכים לעבר. מטרתנו היא להפוך את ירושלים למרכז חי, שממנו תצא בשורה לעולם כולו. מה שהתרחש במלחמת ששת הימים הוא הרבה יותר מאשר ניצחון צבאי גרידא. מדובר היה בעצם, לראשונה, בתוך העידן המודרני, בהתרחשות של מעשה תנכי מובהק בלב המודרנה. ואז אפשר לומר שאצל אומות העולם התפתחה השאלה, אם היהודים אחרי 2000 שנה מסוגלים לחולל מעשים תנכיים מובהקים, אז אולי זה אומר שהתנ"ך הוא האופן הנכון לקרוא את ההיסטוריה. אנחנו יודעים שזאת אכן האמת. ולא עוד, אלא שהאופן שבו היהודים קוראים את התנ"ך הוא האופן הנכון. אנחנו בעצם מאז מלחמת ששת הימים התחלנו לפתוח מהלך חדש בהיסטוריה של הדעות האנושיות. מהלך שבו סוף סוף יש לעם ישראל יכולת למסור את המסר האלוהי לעולם כולו. שכל העולם כולו יבוא וישמע את דבר השם ירושלים. יבוא לשמוע את הבשורה העצומה שבאה לשחרר את האדם מכבלי הטבע, מכבלי יצר הרע. ומכאן מתפתחת האפשרות להתקשר אל מי שאמר והיה העולם. בספר שיר השירים, ירושלים מכונה בשם צווארו של עולם. הצוואר, מה שמחבר בין החלק העילאי, המחשבתי של האדם, לבין החלק הטבעי שבו, הצוואר שמחבר בין הראש לבין הגוף, כך ירושלים היא מין צוואר, כמין ערובה, שקושרת בין עולמנו המוגבל והמצומצם לבין עולמות אינסופיים. נאמר בתלמוד, נשבע הקדוש ברוך הוא, שלא ייכנס לירושלים של מעלה, עד שיכנסו ישראל לירושלים של מטה. ומאז יש מאבק נטוש על ירושלים, משום שירושלים מורגשת באופן אינטואיטיבי, באופן אינסטינקטיבי, אצל כל בני האדם, בתור מרכז החיים, בתור המנוע שממנו באה האנרגיה הרוחנית לעולם כולו. אשרינו שזכינו, אנו, עם ישראל, לחזור אל המקום הזה, שממנו אנחנו יכולים גם להביא שפע וברכה עבור כל בני האדם שעתידים לבוא כולם לירושלים כדי להידבק באלוהי ישראל, בורא העולם, האוהב את כל בניו. שלום.